משהו לשקט, טוב? בוא. יואו, תראי. שבחי. קרן. כל הכבוד, מיכאל. צריך להסביר לו שזה בריחה, אני אגיד לו בריחה, הוא לא מבין. אז אמרתי לו, אמבטיה גדולה, והוא מה זה יתלה? יופי, מיכאל, כל הכבוד. אבל למה האצבע בתוך העדשה? בוא נלך עכשיו לאמא. בוא. תעמוד. גם לנקות וגם להדביק את זה. כן. איך הוא הולך עם הרגליים? הוא שולח כזה קדימה. יש לו קרויצפיס. רק שהוא הולך עם בראבו, מיכאל, יופי. כל הכבוד, מיכאל. זה תוך העדשה. כן, רואים את זה בתמונה. פתאום הוא קפץ מעל הגלגל, ככה תראה, עם הראש לתוך המים ועם הרגליים למעלה, ככה פתאום אני רואה אותו. עכשיו, אתה יודע, יש כמה שניות